אוקיי, מי נשארת פה בזמן? אנחנו בגנים עד מתכות. שיהיו את רוצה לתארק בנתם אחד, זה שניים. אז תשארו פה אני אשא. וואלה. כן. זה יעלה על הגג של סקארלט? זה עם לך את הגג של סקארלט. אפשר לנסר את זה. או להתיך את זה. את יכולה פשוט להוריד... אולי אני אתיך את זה באמת ואז אני אבנה. אני יודעת, תעשו מכזה יריעות של גבס, אוקיי? אתם פשוט רואים, לכו. תצפו את זה, תגנבו את התבנית ותעשו את זה מחדש. כן, זו תוכנית לא ריאליסטית כל כך. אני לא מבינה מה הבעיה. אני לא מבינה מה הבעיה. אני רוצה דבר כזה. שלום.